שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו במשדר המרכזי עד השעה 9, פותחים בכנסת איתך, הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום לך, ושם נמשך כל היום הזה, יימשך למעשה לתוך הלילה, מרתון ההצבעות לקראת השבעת הממשלה החדשה. כן, אכן אמיר, אז אנחנו כאן נמצאים בכנסת ישראל, כמו שאתה אומר, באמת מרתון ההצבעות נמצא בסיאו, ולצידו כמובן דרמה לא קטנה, כאשר כולנו כאן בעצם במתח, האם בסופו של יום בג"ץ יוציא את ההחלטה שתבשר על התערבות בהסכם בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד שנחתם, ובעצם בישר את הקמתה של ממשלה לאחר שנה ארוכה. אז באמת אנחנו כאן מדווחים לכם שכל האופציות כרגע הם על השולחן. מפלגת הליכוד ממשיכים לציין ולהגיד שבמידה ובג"ץ בסופו של דבר יבחר להתערב לפחות בצורה גסה בהסכם שנחתם, הם בעצם יבטלו אותו. במצב שכזה אנו עלולים ללכת לבחירות רביעיות, שכן מחר בשעה 12 בלילה פג בעצם התקופה בה ניתן על ידי בנימין נתניהו להחתים את 61 החתימות הדרושות שלו בכדי להקים ממשלה. אם הדבר הזה לא קורה, משמעות הדבר שאנחנו חלילה נלך לבחירות בפעם הנוספת. אפשרות נוספת שיש על הפרק, כמובן שהיא פחות סבירה ואפילו אולי קלושה, שבסופו של דבר, גם אם לא תקום ממשלה ביחד עם כחול לבן ומפלגתו של בני גנץ כמובן, אולי יש איזושהי אפשרות קלושה שנלך לממשלת ימין צרה. ואנחנו נמשיך ונעדכן אתכם, כן. כמובן, גם במסך וגם בדיגיטל. עד כאן. תודה, הלל ביטון רוזן בכנסת. עורך הדין יוסי פוקס, שלום, ערב טוב לך. מומחה במשפט חוקתי ומנהלי. קודם כל, הערכה מושכלת ומלומדת שלך. איך הולך בג"ץ להכריע בסוגיית ההסכמים הקואליציוניים? כי היום כולם מבינים שבסוגיית הרכבת הממשלה הסיכוי לא קיים, זה בג"ץ לא יתערב. בעניין נתניהו. נכון. בעניין ההסכמים הקואליציוניים, הייתי אומר, עדיין מאמין שבסיכוי נמוך שבג"ץ יתערב, ואם יתערב, לא יתערב בליבת ההסכם. ייתכן באותם תיקונים, נושא 100 ימים שאי אפשר לבצע מינויים, כי דברים אחרים הוצאו, סוגיית נזכיר. סוגיית המינויים הבכירים, הביקורת נכון, ששמענו בדיון אתמול. כן, ואני אוסיף גם את הנקודה שבנוגע לנורווגיה מדלג, ממילא הם הודיעו שני הצדדים לבג"ץ, שכרגע בכלל החקיקה עוד לא התבצעה לעניין הזה, אז פה אין מה להתערב. שאר הדברים, שוב, אני, עולם של הכל שפיט, הוא תמיד, אי אפשר לצפות מה יהיה, אבל הערכתי, הסיכוי להתערבות שתביא לביטול ההסכם נמוכה מאוד. אבל בכל זאת, יש כאן מורכבות, לפחות בלוח הזמנים שאנחנו מצויים בו, ופה אני גם מכניס אותך מעט אל תוך הזירה הפוליטית. כי החלטה מאוחרת של בג"ץ, בזמן שבנימין נתניהו אמור, או שניים, גם בנימין נתניהו, גם בני גנץ, בעצם אמורים להציג את הממשלה, או להגיע להסכמות לפחות עד מחר בחצות, מכניס את הכל לתוך סד זמנים מאוד מאוד בעייתי. זה נכון, אולי נשים את זה רגע באיזושהי מסגרת שהציבור יבין. מחר בחצות בלילה יסתיים המועד שבו ניתן להעביר לנשיא חתימות של 61 חברי כנסת, בהתאם לחוק יסוד הממשלה. אם יוגשו לנשיא החתימות, וכמובן החתימות ימליצו על נתניהו, אז נותרו 14 ימים שנתניהו יכול בפועל להרכיב את אותה ממשלה. כן. כך שאין מניעה שאם השלב הראשון יתבצע, נאמר מחר בג"ץ עוד לא החליט, אבל חתימות נאספו והוגשו לנשיא המדינה. אין לנשיא המדינה שיקול דעת. אגב, בג"ץ בעצמו העיר את זה בדיון והקשה על העותרים. ולכן, הזמן, יהיה זמן נוסף. כלומר, אבל יש כאן במידה מסוימת סיכון שנתניהו לוקח, כי יכול להיות שהוא הגיע לסיכום מוחלט וסופי עם בני גנץ על ממשלה, שעוד רגע בג"ץ יכול לפסול את ההסכם הזה. כלומר, זה הסיכון שנתניהו לוקח כאן. אני, אם אתה שואל אותי, הסיכון של גנץ גדול לאין שיעור מהסיכון של נתניהו, משום שאיך שהדברים נראים, נתניהו לא חושש מסיבוב רביעי של בחירות, בטח ובטח אם ניתן להאשים את בג"ץ בהגעה למצב הזה בגלל ההתערבות. ולכן, אגב, נוסיף עוד דבר, שרוב ההערות של בג"ץ בנוגע להסכמים הקואליציוניים, היו במנגנוני החקיקה שנועדו להבטיח שהרוטציה תמומש. מי שבסיכון זה גנץ, לא נתניהו. לכן אני בא ואומר, באיזה סיכון נתניהו נמצא? אם הוא קיבל, אני הבנתי שאת החתימות יהיו לו מחר. זאת אומרת, גם כחול לבן לא משעה את החתימות עד לפסק הדין של בגץ. אז ברגע שהחתימות נאספו, נתניהו קיבל 14 יום. אם אחרי זה תהיה התערבות בוטה, ממילא יהיו בחירות. אני לא חושב שהוא בסיכון בעניין הזה.
אני, אם תרשה לי, אני אוסיף ואומר, שהניחו לבגץ פה אקדח טעון על השולחן. באיזשהו מקום, אם נאמר שיש איזה משחק שחמט בין נתניהו לאסתר חיות, הוא צעד אחד לפניה כל הזמן, כי גם בתרחיש הקיצוני, הוא לא נפגע ממנו. אז בוא נלך ברשותך דווקא בנקודה הזו, למבט על השבוע הזה. כי מצד אחד יש מי שאומר, תראו את המשפט הישראלי, איך הוא מתנהל, וכולנו יכולנו לשבת יומיים מול המסך, ולהיות שותפים ממש, ולראות את הדמוקרטיה מול העיניים, הדיונים הללו בבגץ. אבל מצד שני, המעורבות הפוליטית המאוד מאוד עמוקה הזאת, שאנחנו מדברים עליה כאן בשיחה שלנו, של בית המשפט, בבית המחוקקים, במערכת הפוליטית. כן, הפגיעה בהפרדת הרשויות מעולם לא הייתה חמורה כמו שהיא אצלנו. אגב, נושא השידור החי הוא מבורך. אנחנו שנים נאבקנו, ורק כעת בגץ מאפשר את זה. הייתי שמח מאוד אם בימי המאבק בגירוש מגוש קטיף, כשהופעתי בפני אותו הרכב של 11 שופטים, שהציבור היה שומע חלק מהדברים שנאמרו שם. אז זה דבר מבורך כשלעצמו. כן, אתה מתרשם שהעובדה שהדיון הוא עבר בשידור חי מתנה מעט את האמירות שנשמעו שם? אני חושב שכן, מי שיודע, עוד פעם עם אוזניי, אני מעל 20 שנה בדיוק בתחומים האלה, דווקא שם לב להערות של השופטים, לפחות ביום הראשון, שבעצם הבסיס המשפטי לכל העתירות האלה הראו על החלוטין, איך אמר עורך דין רבלו, הנושא לא שפיט לחלוטין. לגבי הסכמים הקואליציוניים, אז באמת הציבור נחשף לכל מיני נושאים חוקיים וחוקתיים, שגם לכתחילה, בוא נאמר כך, הרשות השופטת לא אמורה להתערב בכלל במלאכת חקיקה שקיימת בכנסת. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שבגץ נטל לעצמו, אגב, בלי סמכות מפורשת בחוק, את ההתערבות הזאת כבר לפני שנים רבות, בהדרכת הכהן הגדול לאהרון ברק, ולא צפיתי שכרגע זה ישתנה, אבל שוב אני אומר, כנראה המשחק הפוליטי יותר חזק מהשופטים. טוב, אני רוצה שתישאר איתנו לעוד כמה עניינים משפטיים, אבל עכשיו אנחנו רוצים לקפוץ חזרה לכנסת, ולומר שלום וערב טוב לחבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב אמיר, ערב טוב לצופים. חבר הכנסת קרעי, אנחנו שומעים היום ביטויים מאוד קשים שמופנים כלפיך, האופן שבו הם מתארים אותך, לא אחזור על הביטויים כאן, אבל כמי שנשלח מה לתקוף, הייתה שם עוד מילה שאני לא אומר, כמי שנשלח לתקוף את היועץ המשפטי לממשלה, על מה ולמה? ממש לא. טוב, ראשית לא נשלחתי על ידי אף אחד לתקוף אף אחד. הדבר הזה, אני חושב, צריך לזעזע את אמות הסיפים של מדינת ישראל, כאשר ראש התביעה במדינת ישראל, היועץ המשפטי, למעשה לוקח לעצמו את הסמכויות של האדם היחיד שיכול להעביר עליו ביקורת. הוא הופך להיות גם פרקליט המדינה. מאז שהומצא הפתגם, החתול שומר על השמנת, אני חושב, לא הייתה מציאות קרובה כל כך לזה. מה שאמרו כלבי שיסוי, אני עניתי בתשובה גם בחזרה, יש פסוק שכתוב, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אני חושב שאפשר להסתפק בזה בעניין הזה. אבל באמת הנושא הזה שיועץ משפטי, שרק ממלא מקום פרקליט המדינה, מחליט לפתוח באיזושהי בדיקה כלפיו, ומיד פרקליט המדינה מואף מהדרך, ובגץ מוציא צו ביניים ולא נותן למנות אף אחד, הדבר הזה הוא משהו שלא יעלה על הדעת במדינה דמוקרטית, במיוחד שמתברר לאחרונה מהפרסום של איילה חסון בחדשות 13, שגם המידע שהעבירו לבגץ והמידע שהעבירו לוועדת האיתור היה מידע מוטעה. התיק בעניינו של מנדלבליט לא נסגר מחוסר אשמה, אלא מקשיים ראייתיים, כמו שכתב ויינשטיין, ודברים כאלה צריכים להיבדק. אור השמש צריך לחטא את הנושא הזה. זכות הציבור לדעת במדינה דמוקרטית, כשאבירי שלטון החוק צריכים להיות להישמע על החוק ולא להיות מעל החוק. כן, יש כאן, אנחנו יודעים, חבר הכנסת קרעי, הרבה מאוד פרשיות שמתערבבות זו בזו, כי חלק מהדברים עליהם אתה מדבר קשורים כמובן לפרשת הרפז. אבל אם אני חוזר איתך לעניין הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, והעובדה שהוא נטל לידיו את סמכויות ממלא מקום פרקליט המדינה, אז מה היית רוצה לראות כאשר אנחנו מדברים על מצב זמנים שהוא מאוד מאוד מורכב, ממשלת מעבר, חוסר יכולת למנות מינויים בכירים, עובדה שממלאת מקום פרקליט המדינה קודם לכן לא יכלה להמשיך בתפקידה, כלומר הרבה מאוד דברים שאולי היו משתקים לחלוטין את מערכת המשפט בישראל.
סליחה, אבל יש חוק במדינת ישראל, והחוק קובע שבעיתות כאלה יש את הסמכות לשר המשפטים למנות ממלא מקום, וזה מה שהוא עשה, והחוק מאפשר לו להאריך את כהונתו בעוד 3 חודשים, באמת עד שתקום ממשלה, ותודה לאל שאנחנו כאן, היום הזה בכנסת, מקימים את הממשלה הזאת סוף סוף אחרי כל כך הרבה, תקופה כל כך ארוכה. החוק קובע מה צריך לעשות, ומה שעושה היועץ המשפטי לממשלה, זה מדלג מעל החוק, הולך לבגץ, שיפנה בשבילו את הדרך, כדי שלא יפשפשו בענייניו, כדי שיתהרו אותו וישמרו את אותן קלטות או אותן ראיות, שאני לא יודע מה יש בהן, חסויות מעין כל. הדבר הזה לא מתקבל על הדעת, אני, עם כל הכבוד ליועץ המשפטי. איזה גוף לדעתך צריך לברר, צריך לתקן את כל העיוותים האלה שאנחנו עדים להם ומתרעמים כל כך על ההתרחשויות האלה? הגוף, הרשות שהיא למעשה, אם כבר יש רשות שהיא טיפ-טיפה עליונה יותר מכל הרשויות במדינה דמוקרטית, זו הרשות המחוקקת. הכנסת, דברים שיש לקונה, דברים שאנחנו רואים שרשויות החוק או אפילו מערכת המשפט מתנהלת בחוסר סמכות, כמו בגץ אגב, בדיונים שהוא עשה השבוע, ודן בנושא חוקי יסוד, דן כדי, האם לפסול ראש ממשלה שנבחר על ידי 2/3 מהעם, באמצעות נבחריו כאן בכנסת, שרוצים שהוא יהיה ראש הממשלה, או שהוא דן האם לבטל את חוק יסוד מדינת ישראל למדינת הלאום של העם היהודי, אתה רואה שיש כאן איזושהי נגיסה של מערכת המשפט בדמוקרטיה, בעצם גם פגיעה בשלטון החוק וגם פגיעה בדמוקרטיה. את הדבר הזה צריך להסדיר כאן בכנסת, ברשות המחוקקת, אם באמצעות פסקת התגברות, כמו הצעת חוק שהגשתי בנושא הזה, אם באמצעות הקמת בית משפט לחוקה, שהוא יהיה מוסמך ויבחר על ידי הכנסת, על ידי נבחרי הציבור, והוא לא תהיה הסמכות לבחון הלכות של בית משפט או חוקים רגילים לעומת חוקי יסוד. אבל מה שקורה היום זה למעשה תוהו ובוהו דמוקרטי, שרשות אחת חושבת, מה זה חושבת? למעשה אין לה שום ביקורת, בג"ץ יכול לקום ולהחליט כל החלטה שמתחשקת לו, ואין שום איזון ושום בלם שיכול לעצור את בית המשפט. חבר הכנסת קרעי, אבל יכול להיות שמי שאשם, יכול להיות שמי שאשם בתוהו ובוהו הזה, כפי שאתה מגדיר אותו, האשם העיקרי זה הליכוד, שלא טיפל בסוגיה המשפטית הזאת ובכל מה שקשור לפסקת ההתגברות כל השנים. אנחנו, הליכוד נמצא בשלטון כבר 10 שנים ברציפות, אז מה קרה? כן, אז שתי תשובות בדבר. א', אתה צודק, יש חלק מהאשמה שבאמת תלויה גם בנו. הצד השני זה באמת משנת 2015, לפני 5 שנים, כבר ניסו והתחילו בתהליך של פסקת התגברות, אבל היו גורמים בתוך הקואליציה שמנעו מזה לקרות. עכשיו, הדבר היותר משמעותי זה שכמו שאומרים אומרים לנו היום על ההסכם הקואליציוני, לא כל דבר צריך להיות בחוק. נכון, לפעמים לא כל דבר צריך להיות בחוק, ואם באמת בגץ היה מכבד את מעמדו ואת מעמד הכנסת, הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, ולא חוצה את הקווים האדומים באופן כזה שהוא בא לדון בחוקי יסוד שהם מקור הכוח למעשה של הרשות השופטת, יכול להיות שהיינו יכולים להסתדר גם בלי אותה פסקת התגברות. אבל בשנה וחצי האחרונות אתה רואה שבגץ חוצה את כל הקווים האדומים, קובע דיונים כדי לפסול חוקי יסוד. מאיפה לעזאזל בגץ שואב את סמכויותיו? אם לא מחוקי היסוד, אם לא מהחוקה של מדינת ישראל. כשאנחנו רואים חצייה כזאת של כל הקווים האדומים, אין ברירה אלא להתערב, לייצר את אותם איזונים ובלמים שנשחקו כבר לבלי הכר. טוב, אתה יכול לומר שפסקת התגברות תהיה כשאבי ניסנקורן אוטוטו שר המשפטים? תראה, אני לא יכול להבטיח שכל מה שנרצה לעשות נעשה בממשלה הזו. אף צד כאן לא נכנס וכל תאוותו בידו. למעשה הברירה האחרת שנותרה כאן היא ללכת לבחירות רביעיות, וזה כאוס ותוהו ובוהו הרבה יותר גרוע כנראה. אוקיי. אז אנחנו מקימים ממשלת אחדות, ננסה לקדם בה כמה שיותר את האידיאולוגיה ואת הערכים שאנחנו מאמינים בהם, ויכול להיות שלא נצליח לגמרי, יכול להיות שנצליח חלקית, ויכול להיות שזה יצטרך לחכות קצת. אבל את מה שאנחנו מאמינים, אנחנו ננסה לקדם כמחוקקים, כנבחרי ציבור, אנחנו לפחות צריכים לומר את זה, לשים את זה על סדר היום הציבורי, לנסות לקדם, לנסות לשכנע בדיונים, בוועדות, במליאה, נקווה שבעזרת השם נצליח. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. תודה אמיר, ערב טוב. עורך הדין יוסי פוקס, אני חוזר אליך. מה בעצם הסיפור הגדול שעומד מאחורי הסכסוך בתוך הפרקליטות? טוב, אכן, הרקע לסיפור הזה, פרשת הרפז, היא לעולם לא גובעת, אבל הסיפור החמור, שם נגדיר אותה פרשת אשכנזי, כן. כן, הרפז שהיא אשכנזי ומנדלבליט ווינר והרבה שחקנים אחרים,
אני אומר, ופה אני אתחבר למה שאמר חבר הכנסת קרי, המצב שהגענו אליו הוא מצב חסר תקדים, שבו היועמ"ש מנדלבליט למעשה מסתיר מזה שנים רבות, מאז הוא מונה לתפקידו, את אותה מה שהגדירה אחת הכתבות, ראיית הזהב, זה תמליל בין אשכנזי למנדלבליט, שאם היה התמליל הזה בחומר שהיה בפני ועדת האיתור למינויו ובפני בגץ, הוא לא היה מתמנה לתפקיד. זו החשיפה שלה, אלה חסון. זו החשיפה שלה, ואני בא ואומר, הסיפור הוא כזה. אני מזכיר פה שמלכתחילה, במחלוקת עם השר יוחנה, הוא דרש למנות רק אדם אחד לתפקיד, מנדלבליט. זה לא סמכותו אגב. מומי למברגר. ומומי למברגר אותו אחד שיעץ לוויינשטיין לסגור את התיק באופן יוצא דופן, בלי לסווג את עילת הסגירה. אגב, דבר מנוגה גם לתקנות סדר הדין הפלילי. וזה המצב, התיק סגור בלי סיווג העילה. עכשיו, היות ולא סווגה העילה, בגץ, כשעתרו נגד מנדלבליט, למנוע ממנו את הכהונה בתפקיד, בגץ אמר, תשמע, וויינשטיין לא סיווג את העילה. זה נראה לנו בין היתר חוסר אשמה. בין היתר, כי זה גם חוסר ראיות, וזה מה שוויינשטיין כתב במכתב. אני חושב שבמקרה כזה... בכלל, רק צריך להזכיר בהערת ביניים, שבגץ זאת לא ערכאה שרואה לפני הראיות, כמובן. לא רק שהיא לא רואה בפני הראיות, זה בכלל לא במגרש שלה. כן. זאת אומרת, הפרקליטות מחליטה באיזה עילה. אגב, יש גם דרך איך לערער על הסיווג. מה שאני מנסה לומר זה שברגע שהדבר הזה לא נעשה, אז מנדלבליט מסתובב כבר שנים ואומר, לא, זה חוסר אשמה, והוא כביכול קיבל חותמת של בגץ, אבל זה לא בסמכות של בגץ. ולכן במצב הזה, אני רק אשלים, שהוא נמצא בניגוד עניינים חריף ביותר, כי מי שיכול לפתוח את החקירה מחדש ולסגור את התיק בעילה אחרת, זה רק פרקליט המדינה. אז מה עושה מנדלבליט? מתיישב על כיסא פרקליט המדינה ומונע את האפשרות לפתוח את החקירה בעניינו. זה מצב באמת שהוא ניגוד עניינים שלא נתקלתי בו. הייתי אומר פה בזהירות, זה גובל בהפרת אמונים כשלעצמו. דברים חמורים. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים מיד. חזרתם אלינו ועוד מעט נחזור לעניינים הפוליטיים בכנסת, אבל עכשיו אנחנו עם יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום. שלום אמיר. טוב, דיברנו, יאיר, השבוע כל כך הרבה על הקלות, שאני רוצה שנתחיל את השיחה שלנו דווקא עם הגבלות, עליהן עומדת הממשלה להחליט בעיקר לקראת ל"ג בעומר בשבוע הבא. נכון, למעשה אנחנו רואים היום, היינו עודים שוב פעם למה שקורה שהממשלה כבר מפרסמת, משרד הבריאות מפרסמים כבר לציבור הנחיות ללג בעומר, הנחיות על סגירת היישוב מירון, על כך שהצימרים יאסר עליהם לפעול באזור היישוב מירון, וכל מיני הגבלות שנועדו למנוע התעצפות של המונים, גם למדורות ביתיות בקרבת הבית וגם במירון, הילולה שמושכת אליה בכל שנה רגילה ונורמלית כחצי מיליון בני אדם, אבל ההנחיות הללו עדיין לא עברו בכלל בממשלה. הממשלה צפויה היום בחר הצהריים כנראה, או מחר, אם אני אדייק, לשבת ולהחליט על אותן תקנות שכבר פורסמו. קצת מגוחך לדבר בדיעבד על דברים שכבר פורסמו, אבל זה בכל אופן, אלו הולכות להיות הגבלות, כאשר אם היינו מדברים, אנחנו מדברים תמיד על פיקים, על אירועים, אירועי C שמהם חוששת מערכת הבריאות, ראינו את זה בליל הסדר, בשביעי של פסח וחול המועד, יום עצמאות ויום הזיכרון, וכעת זה הפיק האחרון, נדמה לי, בתקופה הקרובה, כאשר רואי ל"ג בעומר שגם מוציאים המונים מהבתים למדורות, וגם מוציאים, כאמור, מאות אלפים לכיוון ל"ג בעומר במירון. כאשר אנחנו מדברים, יאיר, על אירועי ל"ג בעומר בשכונות, אז כאן היה איזשהו רעיון בהתחלה לחזור לפחות לפרק זמן של יממה אחת לסגר, אבל כנראה שמשרד הבריאות הולך להסתפק רק בהוראות לציבור לא לקיים את אותן מדורות ולא להתאסף סביב המדורות בשכונות. כן, החשש הגדול היה שבאמת נפגוש בחג, יוצאים למנגלים, יוצאים לפארקים ויוצאים לגינות הציבוריות ומדליקים מדורות, מזה מאוד מאוד חשוב משרד הבריאות, אבל זה נראה לפחות עם כל ההגבלות וכל התו הסגול והתנאים החדשים במתווה של החיים בצד הקורונה, שגם ל"ג בעומר השנה, ברגע שאוסרים את המדורות, למעשה אתה מעקר את כל התוכן של החג, ולכן גם הציבור לא יציין אותו. למרות שבמקביל אמיר, ל"ג
בעומר יישאר יום חופש במערכת החינוך, למרות שלא נחגוג אותו השנה. יאיר קראוס, אתה כתב לענייני בריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו חוזרים לעניינים הפוליטיים בכנסת. מתי טוחפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ממש בשעה זו, פגישה של ראש הממשלה נתניהו ובני גנץ, יושב ראש כחול לבן. נכון, השני מפגשים בלשכת יושב ראש הכנסת, הלו הוא יושב ראש כחול לבן, בני גנץ, והם מדברים על אפשרויות לפתוח את ההסכם הקואליציוני בכמה תחומים. החשש שלהם היה מבגץ שהתערב בכמה מהסעיפים שלמעשה ימוטטו את ההסכם הזה, ולכן הם מנסים לנטרל כמה מהדברים הבעייתיים. אחד מהם למשל זה סוגיית השלוש שנים. העותרים טענו, אי אפשר לקצוב את כהונתה של הכנסת למשך שלוש שנים בלבד, הרי העם הלך לבחירות לכנסת של ארבע שנים, ולכן הם דנים במתווה שאולי יאריך את הסיפור הזה לארבע שנים ולא לשלוש שנים. ויחד עם זאת, לענות לדרישה של גנץ שבתוך שנה וחצי יהיו החילופים ולא שנתיים, כמו שאולי היה ההיגיון מבקש לעשות במקרה כזה. עוד נושאים שהם מדברים עליהם כדי לנסות ולנטרל כמה מהמוקשים שעשויים להתעורר בבגץ, ואולי אפילו בסופה של הפגישה הזאת ינוסחו הצדדים והמשפטנים איזשהו הסכם חדש, איזשהו נוסח חדש, כדי להתקן את בגץ לפני שהוא מפרסם את ההחלטה שיכולה להיות מאוד דרמטית אם הוא פוסל חלקים מההסכם. אז בוא נלך באמת, מתי, אל לוח הזמנים הפוליטי-משפטי, נגדיר אותו כך, כשמחר בחצות, בעצם המועד האחרון שבו יכול נתניהו לאסוף 61 חתימות. נכון, זה בעצם המועד הוודאי היחידי שיש לנו כרגע. מחר בחצות, 61 חתימות לנתניהו, אחרת הולכים לבחירות בלי שום אפשרות לעצור את זה, בלי שום אפשרות להערכה או לפרק זמן נוסף. זה זמן אחד שאנחנו יודעים. חוץ מזה, כמובן, יש לנו את הזמן של הליך החקיקה. כדי שיהיה לנתניהו 61 חתימות וכחול לבן יחתמו, אז צריכים לסיים את הליך החקיקה שנמשך כבר בשעות האחרונות, כולל כמובן ברגעים אלה ממש. זה אמור להסתיים עד מחר בשעות הבוקר, צהריים, לכל המאוחר, ואז יש הסכם, והדבר הזה יאפשר לכחול לבן לחתום, ובד בבד, תוך כדי העניינים האלה, שאנחנו לא יודעים בדיוק מתי, כן, אמורה לבוא גם פסיקת בגץ לגבי שני הדברים. גם האם נתניהו יכול לקבל את המנדט להיות ראש ממשלה, למרות שהוא תחת כתב אישום, וגם לגבי ההסכמים הקואליציוניים, ולכן הכל מתנקז למחר עם יום פוליטי-משפטי מאוד מאוד צפוף, ועל פי הצפוי לא דרמטי, אבל אי אפשר לעולם לדעת, הקלפים יכולים להתערף בלי שאנחנו חושבים על זה. כן, וזה עוד לפני שדיברנו על מרכיבים נוספים בתוך הקואליציה הזאת. אנחנו יודעים מה יקרה עם תיק הבריאות שנפתלי בנט הביע אתמול עניין רב בלשון המעטה בתיק הזה? לא, האמת שלא. אנחנו יודעים שנפתלי בנט אתמול הודיע שהוא מעוניין בתיק הזה. היום הוא מציית שוב שמאז שהוא הודיע, למעשה אף אחד לא פנה ואף אחד לא דרש בשלומו והאם הוא יכול לקבל את התפקיד, כן או לא, כלומר לא הוצע לו התפקיד. ואנחנו יודעים שאולי זה אחד הדברים גם אגב שמדברים כרגע בין נתניהו לבין בני גנץ, תיק הבריאות, ובכלל פתיחת ההסכם גם בנושא הזה של התיקים. אנחנו יודעים מה נתניהו דורש תמורה לתיק הבריאות, אנחנו עדיין לא יודעים אם בני גנץ מוכן לשלם את המחיר הזה, תיק התקשורת, תיק התרבות, אלה היו הישגים שמבחינת גנץ היו הישגים מאוד נעים לבייס שלו, למצביעים שלו, שהוא הצליח להוציא את זה מהידיים של הימין ולהעביר אליו, ולא בטוח שכרגע יכול לוותר על התיקים האלה, אם כי תיק הבריאות, כמובן, תיק שנחשב בימים כתיקונם, תיק זוטר, הפעם מאוד מאוד בכיר וחשוב. כן, אבל בכל זאת הרשה לי לשאול שאלת טעם. הרי נפתלי בנט עשה באמת דברים מצוינים בתקופה הזאת של הקורונה כשר ביטחון, ואומר אני נכון להמשיך במשימה הזאת כשר בריאות. אז אמרתי שאלת טעם, למה נתניהו לא ירצה לתת לו את התיק? תראה, לצערנו, תיקים בממשלה לא הולכים לא לפי כישורים ולא לפי יכולות. זה אף פעם לא היה ככה וזה גם לא יהיה ככה. השיקול היחידי למינוי שרים הוא מינויים פוליטיים. אני לא אתן לך דוגמאות לאורך ההיסטוריה שזה כך, אבל זה המצב, זה גם המצב הפעם. נפתלי בנט התמנה לשר, לתפקיד שר הבריאות, לא כי הוא עשה עבודה טובה בתפקיד שר הביטחון בנושא הבריאות והקורונה, אלא אם יהיה צורך פוליטי, ואם לא יהיה, אז הוא לא יהיה. מתי טוחפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, תודה רבה לך.
תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות וחוזרים מיד. חזרתם אלינו, קובי פינקלר, פרשננו לצבא וביטחון, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. מסימני החזרה לשגרה, אתמול בערב, רצועת עזה, ירי לעבר ישראל. כן, 40 יום. 40 יום שקטה הארץ, תרתי משמע כאן, גם בגלל הקורונה וגם בגלל השיגורים הללו, ואמש סמוך לחצות עלה לשיגור מרצועת עזה. זה לא קשור לקורונה בכלל, כפי שאני מדבר היום עם גורמים מאוד שמבינים בדבר הזה, בייחוד גורמי מודיעין, הם מבינים רגע, מה לא קשור לקורונה? הירי או השקט? הירי. לא, לא, השקט קשור בדבר אחד, קשור במסע ומתן. מתנהל מסע ומתן, זה אפשר לקבוע. מתנהל מסע ומתן גבוה יותר ונמוך יותר. על עסקה עם חמאס. נכון. ולכן החמאס הורה לכל הארגונים, בואו תרגיעו את השטח. אז מה קרה אתמול? הסוררים שם. יש אנשים שם בתוך רצועת עזה שמקבלים פקודות הישר מאיראן, והם לא כפופים לחמאס. בייחוד הג'יהאד האיסלאמי וכל הסלפים הללו, וצריך לזכור שהג'יהאד האיסלאמי זה סדר גודל של כ-30%. זה אלפי אלפי מחבלים שנמצאים שם. בתוכם יש תת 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 שמקבלים הוראות ישירות מאיראן. כלומר, אותם ארגונים צוררים שגם הפרו את הפסקת האש כמה וכמה פעמים, נכון. אנחנו זוכרים אז בעבר. אז זה היה בא אל עטה שרצה לחמם כל הזמן את האווירה, חיסלו אותו, אבל עדיין יש פה ושם כאלה שמנסים לחמם את האווירה. עצם העובדה, אמיר, שאתה רואה גם אמש, שצהל לא תוקף מהאוויר, לא עושה את כל הכוחות שלו. מסתפק לא... בירי טנקים. ירי טנקים של 2-3 דקות מיד לאחר מכן, עמדה יחסית ריקה של החמאס, האירוע הזה מאחורינו. טוב, בוא נלך אל גזרת סוריה, מה קורה שם? יממה שקטה, אחרי שמה שהיו הצהרות אתמול, ואחרי כל הכותרות הגדולות של הבסיסים האיראנים שיוצאים, אז כל מיני אנשים יוצאים, לא, אנחנו לא יוצאים, מתחילים לפרש את זה, לפרשן את זה, זה חלק מה... זו אותה אמירה של גורמים ישראלים אתמול, לפיה איראן מצמצמת את כוחותיה בסוריה. אז אפשר להבין מתוך הדברים הללו, שאכן פני ישראל, גם בגזרה הדרומית וגם בגזרה הצפונית, לעשות איזשהו מצב שבו היא תוכל להביא לשקט. למה זה קורה שם? בשל עובדה מאוד בסיסית ברורה. בשל העובדה שאמריקנים, וזאת הנקודה המרכזית לערב הזה, אמריקנים קיבלו על עצמם לקחת את עיראק, תחת חסותם, כדי למגר את כל הנושא של עיראק. הם מנסים שם לבדל את המיליציות, תוקפים את המיליציות בכל עת ובכל פעם שהם חפצים בכך, וכשאנחנו מדברים על מיליציות, זה לא מדובר על סדר גודל של 500 אלף איש, זה סדר גודל, סדרי גודל של 50 אלף איש ומעלה. האמריקנים פועלים בעיראק, הישראלים, לפחות לפי הפרסומים הזרים וגם לפי הגורמים הביטחוניים, פועלים בסוריה, כך ששתי ה... גזרות הללו תנוטרלה. טוב, בוא נלך עכשיו אל סיור שערכת היום בבנימין. על הפרק, מה? הידוק שיתוף הפעולה עם הרשות הפלסטינית? כן, מסתבר שדווקא עכשיו בעידן הקורונה, ודווקא עכשיו שיכול על פני השטח יותר שקט, פחות ידועי אבנים ובקבוקי תבירה, פחות גם אירועי פחה, ההידוק ושיתוף הפעולה עם הרשות הפלסטינית עולה מדרגה. ישראל מרשה לעצמם היום להיכנס הרבה יותר לתוך שטחי הרשות, ישראל מבצעת הרבה יותר מעצרים, זאת גם בהמשך למציאות בשטח. ברגע שבבסיס מסוים היו איקס של חיילים, בשל העובדה שהם לא יוצאים הבית עכשיו, בשל העובדה שיש סגר גם בתוך הבסיסים, ישנם יותר כמויות של חיילים. מרשים לעצמם לפעול יותר כדי לנסות ולייצר מציאות שבה כל הזמן הטרור הזה ילך וידעך, כולל יחידת יהלום של חיל ההדסה שהביאו לשם עם מסכות אבך, עם כל הלבוש, עוצרים מחבלים בתוך הבית שלהם, מלבישים אותם בתוך כל המגדי מיגון הללו, כדי שלא ייפגעו החיילים, ויוצאים החוצה. פגשתי את סגן אלוף שמעון בן זכריה, סמח"ט החטיבה שם, שהוא מספר שלא רק שגדוד נצח יהודה וחרוב פועלים שם, אלא כל היחידות המיוחדות של הצבא עושים שם כדי למגר את הטרור. קובי פינקלר, תודה רבה לך. אנחנו חוזרים עכשיו אל הכנסת ואומרים שלום לשר אלי כהן. שלום לך, ערב טוב אדוני. ערב טוב, אמיר. שר הכלכלה והתעשייה, ועוד מעט השר כהן נדבר על העניינים הכלכליים, כשכולנו עת חוזרים לשגרה. אבל נתחיל בעניינים הפוליטיים ברשותך. אנחנו לפני יממה מאוד מאוד דרמטית. תהיה לנו ממשלה, השר כהן? אני חושב שבעת הזאת צריכה לבוא ולקום ממשלה. אנחנו בדיוק עכשיו נמצאים בכנסת להעברה בקריאה שנייה ושלישית, שככל הנראה תימשך את השעות הקטנות של הלילה של אותו הסכם, כאשר למעלה מ-70 חברי כנסת
תומכים בהקמת הממשלה. זה מה שעכשיו צריך לעם ישראל. ואני חושב שיש את ההחלטות של בית המשפט, שלמעשה מלכתחילה לא היה אמור לבוא ולדון באותם עתירות, אלא פשוט לדחות את העתירות האלה על הסף. זה מה שהוא היה צריך לעשות. בית המשפט, ואנחנו חיים במדינה שיש בה שלטון החוק. שלטון החוק חל גם לגבי בתי המשפט. בתי המשפט הם לא מעל החוק. וברגע שיש חוק ברור ומוגדר, בית המשפט לא אמור להתערב. ואולי בית המשפט זכה... אבל למרות הדברים שאתה אומר, הנה אנחנו שומעים שממש בשעה הזו שאני ואתה מדברים, בתוך הכנסת בנימין נתניהו ובני גנץ עושים שינויים בחוק, בהסכם הקואליציוני בין הליכוד לבין כחול לבן. השינויים שנעשים הם שינויים שלא קשורים בכלל לבית המשפט. אחת הסוגיות שעולות במסגרת השיחות ביניהם זה סוגיית תיק הבריאות. האם היא תישאר בליכוד? האם הוא יעבור לכחול לבן? מה יהיה מנגד? במהלך כהונה של כנסת, במהלך, בתוך הקואליציה, יש שינויים כאלה ואחרים. אלה שינויים לגיטימיים. אלה דברים שלא מעניינו של בית המשפט. בכלל שאנחנו יודעים שגם בסוגיית כהונת ראש הממשלה יש חוק יסוד מפורש שבא וקובע. הרי אמיר, מה רצו לבוא ולעשות כאן בית המשפט? הם רצו לבוא ושיהיה בחירות, ורק לאחר שיש בחירות, שיש את רצון העם, שהדמוקרטיה באה והכריע, הם רוצים שזה יגיע אליהם, והם יחליטו. והיום יותר מתמיד צריך לקדם את פסקת ההתגברות. הרי תראה, היה עתירות שהוגשו בעבר לבית המשפט. Okay. בית המשפט בכלל בחר לא לדון בהם. הוא קודם כל רצה לראות מה יעשה הציבור, במה הציבור יבחר, ואם הבחירה לא נראית לו, אז הוא יבוא וידון. זה נשמע לך סביר? אחת הסיבות שאנחנו רואים ירידה במעמד בתי המשפט, באמון הציבור, זה מאותו אקטיביזם שיפוטי. הרי לכל אחד יש מנגנוני איזון. לכנסת יש מנגנון איזון על ידי בית המשפט, לממשלה על ידי מבקר המדינה. לבית המשפט אין, ועל מנת שלבית המשפט יהיה גם מנגנון איזון, צריך בנושא הזה את פסקת ההתגברות. טוב, אבל לא בטוח שתהיה כזאת, ככל שאנחנו מבינים במצב העניינים כרגע בין הליכוד לבין כחול לבן, אבל מצינו את העניינים הפוליטיים, יש עניינים כלכליים חשובים מאוד על הפרק, ואתה מלווה, השר כהן, במסגרת תפקידך, את מצוקת העצמאים מאז תחילת המשבר הזה. אתה עוקב, אני מניח, גם היום, אחרי כל סוגיית הפעימה השנייה, מתן הכספים, השיטה האמריקאית, זה סוף סוף החל לעבוד, זה עובד? קודם כל זה עובד, כבר למעלה מ-60 אלף עצמאים נכנסו לאתר, קיבלו את הדיווח כמה מגיע להם, ותוך 48 שעות הכסף יהיה אצלהם. היום יש בשורה משמעותית לכל העצמאים במדינת ישראל. היום הם זכאים לדמי אבטלה בדיוק כמו השכירים. 70% מההכנסה החייבת שלהם עד 10,500 שקלים, בדיוק כפי ששכיר מגיע. אז נתנו פעימה בגין חודש מרץ, היום בתחילת מאי אנחנו נותנים את המענק בגין חודש אפריל, והנה אני אומר לך, אם בעסקים שיהיו סגורים בחודש מאי, גם הם יקבלו פעימה נוספת עבור חודש מאי. בנוסף לכך, ב-12 לחודש, בשבוע הבא, מעבר לדמי האבטלה, יהיה גם מענק שאנחנו אישרנו אותו גם בממשלה וגם בכנסת, בגין הפיצוי של ההוצאות הגבוהות והירידה במחזורים שהייתה במהלך אותה תקופה. מדינת ישראל נכנסה למשבר הקורונה שהיא מאוד איתנה כלכלית, עם חוב תוצר נמוך, עם רזרבות מתח מאוד משמעותיות, ואנחנו מחויבים לבוא ולתת פתרון לכל עסק. ביטלנו את תשלומי הארנונה לשלושה חודשים לכל העסקים שנפגעו. החל"ת, אנחנו שילמנו את זה לעובדים כ-6 מיליארד שקלים מדי חודש. אבל אתה יכול לומר עם יד על הלב, השר כהן, אתה מתאר כאן את המצב הכלכלי האיתן שמדינת ישראל נכנסה לתוך משבר הקורונה, ויש כסף, אתה אומר, אבל אנחנו רואים שבמידה מסוימת, וסלח לי על המילה, יש קמצנות מאוד מאוד גדולה מצד הממשלה בכל מה שקשור לסוגיית הפיצוי. אני יכול לומר לך שלא קמצנות, לא אפילו, יש אפילו נדיבות. יש דבר אחד שצריך לבוא ולשפר אותו, זה להאיץ
כמה שיותר את העברת הכספים. 80 מיליארד שקל שאושרו כאן מאחורי בכנסת ישראל, והנה אני אומר לך שיאושרו 15 מיליארד שקלים נוספים. מדובר בסכומים עצומים שמגיעים. לכן יש כאן נדיבות, שאני יודע שאנחנו מבטלים את הארנונה, שאנחנו משלמים את החל"ת, שאנחנו נותנים דמי אבטלה בגין כל חודש, שאנחנו נותנים פיצוי בגין הירידה במחזורים, זאת בהחלט חבילה מקיפה ומאוד משמעותית. יש דבר אחד שצריך לשפר אותו, כן. וזה לבוא ולהעביר את הכסף כמה שיותר מהר. ומה זה השיטה האמריקאית שהתכוון אליה ראש הממשלה? שהוא אמר שכל מי שממלא על בסיס ההצהרה שלו, באתר של מס הכנסה, שהייתה לו ירידה של 25%, קודם כל הוא מקבל. גם אם 2-3% לא ידווחו נתונים מדויקים, אנחנו נבדוק את זה בהמשך. אבל אנחנו לא נעכב את כל ה-98% האחרים. אנחנו קודם כל נבוא ונעביר. Okay. וגם ביום שני האחרון נתנו אופק לעסקים בכל מדינת ישראל. מה נפתח? מחר יש בשורה גם לקניונים שנפתחים, ועשרות אלפי אנשים יחזרו לעבודה. השווקים חוזרים גם הם לעבודה. נפגשתי גם אני עם הסוחרים משוק הכרמל ושוק התקווה במחלי יהודה ובאר שבע וכולם, גם הם מחר באים וחוזרים לעבודה. קבענו שב-17 לחודש יחזרו עוד גורמים לעבודה, ועד ה-14 לשישי, הודות לנתוני התחלואה הטובים, נוכל להחזיר את כולם. השר כהן, עדיין יש... הנה, אני אומר לך כאן, ואני משאיר מביט למצלמה, אני מתחייב לפעול לטובת כל העסקים, ואני אומר לך, כל היום אני עסוק בשיחות עם סקטורים שונים, לבוא ולראות איך פותרים את הבעיות, ונותנים מענה. טוב, אז אני רוצה לדבר איתך על עוד בעיה, שהיא לאו דווקא בתחום סמכותך, אבל היא מקשה מאוד על חזרה לעבודה של מאות אלפי ישראלים, וזה סוגיית גני הילדים ומעונות היום, גילאי 0-3 כמובן, וכן הלאה, גם גני הילדים. אתה יכול לומר להורים ששומעים אותך עכשיו, שביום ראשון, ב-8 בבוקר, יהיה מענה לכל אמא, לכל אבא שנאלצו להישאר בבית בתקופה האחרונה, בגלל שבתי הספר, מוסדות החינוך, מעונות היום לא פעלו? אז קודם כל, בהחלט, חלק מהחזרה למעגל העבודה היא לבוא ולהחזיר את התלמידים לבתי הספר, את הילדים לגנים ולפעוטונים, ואני הייתי משעה 4 בהצבעות, אבל אני מעודכן לכך שיש הסכמה גם עם הפעוטונים, גם עם מעונות היום, ואנחנו גם נצטרך לבוא ולתת פיצוי גם למקומות שהם לא מקומות ציבוריים, גם לאותם פעוטונים פרטיים, כן. לבוא ולתת להם סיוע, ויהיה סיוע מהמדינה, אבל כן, הכוונה היא כבר ביום ראשון הקרוב, שהפעוטונים ומעונות היום חוזרים לעבודה מלאה. הכוונה היא ב-17 למאי, שגם כיתות ד' עד י' יחזרו גם הם לפעילות, ולכן הכוונה שלנו היא להחזיר את כולם לשגרה עד כמה שאפשר בצל הקורונה. אבל ההחלטות הנכונות שהתקבלו בתחילת משבר הקורונה מובילות לכך שהתחלואה במדינת ישראל ושיעור התמותה וכל אדם זה עולם ומלואו, היא טובה יותר בהשוואה למרבית מדינות המערב, לצרפת, לאיטליה, לארצות הברית, לספרד, לבלגיה, לשוויץ, לכל מקום אחר, וגם אנחנו נכנסנו כלכלי, איתנים כלכלית למשבר, ככה שאנחנו נסייע לעסקים לבוא ולצלוח את אותה תקופה קשה. אנחנו נעבור את זה ביחד. השר אלי כהן, אני מודה לך מאוד ששוחחת איתנו, שר הכלכלה, תודה רבה לך, אדוני, ערב טוב שיהיה. תודה לך, אמיר. אנחנו עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרתם אלינו, דוקטור עופר ישראלי, שלום, ערב טוב לך. ערב מצוין. מומחה לאיראן, יחסים בינלאומיים. דוקטור ישראלי, שמענו אתמול את הערכה של אותם גורמים, מי שצוטטו כגורמים ישראליים, על כך שאיראן מצמצמת את כוחותיה בסוריה, וזה מקבל היום ביטוי גם בדברים שאומר מזכיר המדינה האמריקני פומפאו. אני חושב שאנחנו צריכים מעט להיזהר. יש מה שנקרא wishful thinking. השאלה היא מדינת משאלת ישראל... משאלת לב, כן. משאלת לב, האם מדינת ישראל מתרגמת את מה שהאיראנים עושים בצד השני בתור צמצום והוצאת כוחות, או שהם עושים איזשהו סדר חדש. ואנחנו, חלילה לנו, ישראל, ומי שמנתח פה את הדברים, לקחת את הדברים בפשוטם, כפשוטם, אלא לשים בצד ככוכבית, שיכול להיות שהאיראנים בעצם מנסים לייצר לנו איזו מציאות מדומיינת, שבה אנחנו באמת נאמין בזה. אני לא אומר זה לא המצב, רק אנחנו צריכים להיזהר. ואז מתוך מה, מתוך איזה מחשבה איראנית לנצל את הזמן, מה? כי אנחנו רואים שהמהלך הזה מוסבר לפחות לנו הציבור בפעולות התכופות שנעשות שם מצד, בפעילות התכופה שנעשית שם מצד צהל בזירה. כן, העניין שאנחנו נוטים, כולנו, כולל אותי, שאני מתמחה נגיד בתחום הזה של קבלת החלטות במדיניות חוץ, יש לנו נטייה תמיד
לפרש את המציאות באופן שבו אנחנו רוצים. זה מאוד תופח לנו על השכם שמדינת ישראל, על פי פרסומים זמיר, כמו שאתה אומר, מבצעת מהלכים מסוימים, ואז יש לנו קשר לינארי ישיר בין הפעולה של מדינת ישראל לפעולה האיראנית. יכול להיות שזה המצב, אבל כמו שאני אומר, אנחנו צריכים לתת את כל האפשרויות. יכול להיות שזה המצב, יכול להיות אפשרות אחרת, שהאיראנים עושים סדר, מסדרים מחדש את הכוחות שלהם, כדי להנמיך את הראש, נגיד, עד שהגלים, גלי התקיפות האלה יעברו, וביום לאחר מכן הם יהיו אולי במצב פחות טוב, אבל לא בחוץ. טוב, דבר קשור בדבר כשאנחנו מדברים על איראן, את זה אנחנו כבר יודעים, כל מה שקשור לפעילות הנשק הגרעיני, שאולי ככה מקבלת איזשהו פרופיל נמוך בחודשיים האחרונים של הקורונה, אבל ארצות הברית ואיראן מחליפות איומים בסוגיה של הסנקציות. כן, אז עוד פעם ניכנס לעולם הזה של המדיניות חוץ וקבלת ההחלטות בעולם הזה, אז כל משבר בעיני אדם אחד או בעיני גורם אחד, הוא יכול להיות גם הזדמנות בעיני גורם אחר. ואין איראן ואין ארצות הברית זיהו במשבר הזה של נגיף הקורונה, משבר פנימי אולי, אבל הזדמנות חיצונית אחד כנגד השני. האיראנים מצידם סברו שהבוקה ומבולקה שקיימת בארצות הברית תאפשר להם להתחיל להתפרע במיזם הגרעין וגם בסוריה. והאמריקאים מבחינתם חשבו שהמשבר הקורונה שהכה באיראן דווקא בצורה מאוד משמעותית, ישמש את האמריקאים בתור איזשהו מנוף חזק יותר, ללחוץ עליהם עם הסנקציות ולדחוק אותם הצידה, אחורה. זאת אומרת, יש לנו פה התנגשות של שני גופים, אחד גדול מאוד זה האמריקאים ואחד בינוני נגיד, ששניהם במקרה הזה זיהו את האירוע בתור הזדמנות. השאלה מי אחד יותר מתוחכם, כן? והשאלה השנייה מי יותר נחרץ. וזה בעצם ייתן לנו את הפתרון, האם האיראנים ייסוגו אחורה או יאולצו ליסוג לאחור, או שהם יעשו סדר חדש של משחק. ואפשר לתת איזושהי ערכת ביניים אחרי חודשיים של משבר קורונה, איפה איראן על הציר הזה שאתה מתאר? תראה, איראן צריך לעשות הפרדה. יש רצון ובעצם היכולת שהיא פיתחה. מבחינת הרצון הם נמצאים באותה דבקות, לא משנה החיסול של סולימני בינואר, הנושא של הקורונה, סנקציות, הם עדיין רוצים את הפצצה בתור איזשהו גורם שיאפשר להם לשמר את המשטר. אבל מצד שני, מבחינת היכולות, אני חושב שהם נמצאים, הם לא נפגעו בתקופה הזאת בוודאי, והם במקרה שהם יצליחו, יהיה להם איזשהו פתחון לפתח את המיזם הזה ולפרוץ קדימה, אני בטוח שהם יעשו את זה בלי להניד עפעף. דוקטור עופר ישראלי, תודה רבה. תודה לכם. עכשיו אנחנו אומרים שלום למוחמד מסעד. מוחמד, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב לכולם. מוחמד, הסיפור שלך שווה תוכנית טלוויזיה מלאה, פעיל טרור לשעבר, דרך ארוכה שעשית מאז, אבל הסיבה שאתה משוחח איתנו הערב היא עתירה שלך לבגץ בדרישה לפקח על הכספים שמעבירה ישראל לרשות הפלסטינית. הכל קשור ביחד. מאז שהייתי טרוריסטי, הייתי עובד למען העם שלי. ועכשיו גם אני עובד למען העם שלי. דעינו והבינו אלינו להיות בהנהגה של העם שלנו אנשים מושחתים שגונבים את העם שלנו. כבר שנים יושבים על גב של העם שלנו בצורה דיקטטורית ללא בחירות. ואף אחד מהעם הפלסטיני לא רוצה אותם. לא רוצה את המיליארדרים האלו, הגנבים המושחתים שמשאירים את העם. ברעב ובעוני, ודוחפים אותו למסלולי הטרור. אז עכשיו, בתקופה של הקורונה, 240 אלף פועלים וסוחרים וחקלאים נסגרו בבתים שלהם, אין להם מה לאכול. אצל מדינת ישראל היו עובדים, המדינה הייתה גוזרת להם מהמשכורות שלהם, ואוספת בדבר שנקרא לו אל-מקאסה, זה לפי הסכם פריז 1994 ולפי הסכמי אוסלו, ומעבירה את זה להרשות מהכסף שלהם, והרשות עושה בו מה שהיא רוצה. ולא היינו שואלים, כי היה לנו מה לאכול, היה לנו איפה לעבוד, בסדר גמור. אבל שנסגרנו בבתים שלנו ונאלץ, אין לנו 2.5 שקלים מחיר של חבילה 5 פיתות. אז אנחנו רוצים את הכסף שלנו. הכסף הזה כבר שנים הולך להמושחתים, הולך לממן
כן. או שחקים בידי הרורס, כן? אז מה אתה מצפה שמדינת ישראל שגובה, הזכרת קודם לכן כמה מהסכמי אוסלו, אותם הסכמים כלכליים שבעצם מסדירים את אותם כספים שישראל גובה, בעיקר הכספים שקשורים לרשויות המס ומעבירה לידי הרשות, אתה מצפה שמה, שהכספים האלה יועברו לידי איזה גורם עכשיו ברשות הפלסטינית, אם הכל מושחת ולא מגיע לאזרחים? לידי הבעלים של הכספים, לידי האלו, לידיים שלהם, להאלו, שנגזר מהמזכורות שלהם, זה מופיע בכל מקום במדינת ישראל. במי נגזר הכסף הזה? בכל בועל, וכמה נגזר מכל בועל, מכל סוחר, וכמה נגזר מכל סוחר. זה אין דבר עכשיו, אין דבר בסדר האנושות של כל העולם כמו הדבר הזה. אין דבר למען זכויות האדם כמו הדבר הזה. אנחנו שהיינו גוזרת, מדינת ישראל שהייתה גוזרת מהפועלים הפלסטינים את הכספים האלו. הפועלים האלו עכשיו מופקרים בבתים שלהם יותר מ-60 ימים. הנה עכשיו אתם דיברתם לפניי עם כבוד השר אלי כהן. כן. מדבר אתכם כמה נתן להמשפחות ולהפועלים ולהעסקים. שם אף אחד לא נתן שקל אחד. כל הכסף שהם מחכים לו ומשתמשים בנו כפועלים, משתמשים בנו כלי לחץ. אוקיי. על מדינת ישראל. מוחמד מסעד. תעבירו לנו את הכסף, אנחנו נשחרר. אז אנחנו לא כלי לחץ, אנחנו רוצים... כן, מוחמד, הקאפ שלנו משובש ואנחנו נסתפק. מוחמד, אנחנו לא מצליחים לשמוע אותך, אז אנחנו נסתפק בדברים האלה ונודה לך. תודה, תודה רבה לך. תת אלוף אמיר אביבי, שלום, ערב טוב לך. הביטחוניסטים, עסקת השבועים עם חמאס נמצאת על הפרק. קודם כל אנחנו רואים רק אתמול בערב, בתוך השקט הזה שהיינו מצויים בו 40 ימים, ירי של רקטה לעבר ישראל, ניסיון של הארגונים הסוערים שם לשבש את העסקה הזאת? אני לא יודע אם זה בהכרח קשור לעסקה, אני גם לא חושב שלארגונים יש אינטרס לשבש אותה, אני מאמין שהם רוצים לקבל אסירים. אבל אנחנו מבינים שהחמאס וגם הארגונים במצוקה, המקורות הכספיים שלהם מדלדלים, אנשים גם לחוצים מהסוגיה הרפואית, מהקורונה, ובדרך כלל זה יותר סביב לקבל כסף, סיוע, תשומת לב, כי גם מן הסתם אין לעולם שום תשומת לב כרגע לעזה. טוב, איפה הקושי שאתה מזהה במתווה של העסקה הזאת, שאנחנו כמובן לא יודעים עליו יותר מדי, כי אנחנו רק ניזונים מדיווחים של כל מיני גורמים זרים, התקשורת הזרה, אנחנו שומעים מתווך גרמני, ככל הנראה, אולי גם מתווה של שחרור מחבלים? טוב, קודם כל באמת אנחנו לא יודעים, צריך להגיד ביושר, אנחנו לא יודעים מה המתווה, יש רק שמועות. צריך להגיד בתור התחלה שזה ברור שזו חובה מוסרית של מדינת ישראל להחזיר את הבנים. אז זה אין בכלל שאלה. השאלה היא המחיר. וכשמסתכלים על משוחררי עסקת שליט, אנחנו רואים ששילמנו על זה מחיר כבד מאוד מאוד. יש 10 ישראלים שנרצחו ממחבלים ששוחררו בעסקה הזאת. אחד מהם דרך אגב זה יחיא סינואר, שהוא היום מנהיג את החמאס וממרר לכולנו את החיים. משוחררי עסקת שליט, כן. אז אנחנו אומרים, רבותיי, לא לחזור על הטעויות שנעשו בעבר. אל תשחררו מחבלים. יש לישראל מספיק מנופים ומספיק כוח להחזיר את גופותיהם של חיילינו, גם בלי לשחרר מחבלים. אז מה, אם אתה צריך עכשיו לתת עצה למי שמנהל את המסע ומתן מטעמה של ישראל, ועל השולחן מונחת דרישה של חמאס לשחרר, אני לא יודע מה, 500, 600 אלף מחבלים עם דם על הידיים. אנחנו אומרים להם, לא, אין עסקה. טוב, התשובה היא קודם כל צריך לשנות את הכללים. צריך להגיע למצב שמבינים שהתהליך הזה שבו חוטפים חיילים, אנחנו משלמים מחיר שערורייתי, ואז שוב פעם חוטפים או עושים פיגועים, הוא צריך להיפסק. כי בסופו של דבר אנשים שלמו על זה בחיים שלהם. אנחנו צריכים לשנות את כללי המשחק. אנחנו החזקים פה, הם החלשים, ויש לנו מספיק מנופים ללחוץ עליהם. מה, איזה עוד מנופים? אנחנו רואים 5 שנים של סגר על רצועת עזה, מנופים כלכליים מאוד מאוד חזקים שמפעילה ישראל כלפי חמאס. מה עוד אפשר לעשות אם אתה מדבר על מנופים אחרים? טוב, קודם כל אפשר להחריף את המנופים הכלכליים, אני לא חושב שלחצנו אותם מספיק. אנחנו נמצאים במציאות חדשה, צריך לחשוב על הדברים האלה בהקשר של הקורונה, בהקשר של המצב הכלכלי האיראני, שבעצם הכספים הולכים ומתמעטים לכל הארגונים שם.
זה נותן לנו הזדמנויות חדשות, צריך רגע לחשוב על זה יותר לעומק. ואני רוצה להגיד עוד משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו הולכים לקראת ריבונות. והביטחוניסטים, כביטחוניסטים אנחנו לא חושבים שהולך להיות איזה קטסטרופה בגלל שהולכים להחיל ריבונות, אבל צריך להיות מוכנים, זו תקופה רגישה. לשחרר מחבלים בתקופה של החלת ריבונות, זה סכנה ממשית. אני מאוד הייתי ממליץ להמתין עם זה, וקודם כל לסיים את התהליכים הרגישים האלה, ואחרי זה לראות איך מתקדמים. אבל אם אני חוזר איתך לעניין המנופים מול חמאס, אז הדילמה הישראלית תמיד היא בסוגיה הכלכלית, מתי הכבדה על הרצועה פוגעת גם בתושבים שם, וחוסר הרצון שלנו לגרום שם לאסון הומניטרי כמובן. נכון, ולכן צריך למקד את הלחץ הכלכלי על הבחירים שם, לאו דווקא על האוכלוסייה, לאו דווקא סוג של לחץ כלכלי שמשפיע על האוכלוסייה, אלא הרבה יותר על המנהיגות עצמה. שמה צריך למקד את זה? תת אלוף אמיר אביבי, הביטחוניסטים, תודה רבה שבאת. תודה רבה. אנחנו יוצאים לעוד הפסקה וחוזרים מיד. חזרתם אלינו, תמי בכור, שלום לך. שלום, ערב טוב. הורת בית ל-12 ילדים וילדות בסיכון. 12 ילדים, okay. שיהיו בריאים. ספרי לנו על כפר הילדים נווה גלים. כפר הילדים נווה גלים הוא כפר אחד מיני 16 מסגרות שיש לנו בעמותה שנקראת העמותה למען ילדי ישראל, המפעל למען הכשרת ילדי ישראל. אנחנו, המפעל הזה הוקם על ידי רכה פרייר לפני 77 שנים במטרה לשקם ילדים שהוצאו בהוצאה חוץ ביתית על ידי רשתות הרווחה ואנחנו ממשיכים את דרכה. איזה ילדים אתם מקבלים למסגרות? אנחנו מקבלים ילדים שהוצאו מבתיהם מכל מיני סיבות. כמו שאמרתי, דרך זו מקור החוק על ידי קצין, אנשי רווחה. כן, אנשי רווחה, ואנחנו מספקים להם בית, בית חם. אנחנו, למפעל שלנו יש 16 מסגרות בכל הארץ, בכל מיני סקטורים של דרוזים, דתיים, דתיים, כל מיני... זאת אומרת, הקשיים האלה קיימים בכל המגזרים בחברה הישראלית. ואיך נראו החיים בחודשיים האחרונים של הקורונה? מה זה עשה למציאות? אינטנסיבי מאוד. יש לנו ילדים שלא יצאו לבתיהם מאמצע מרץ, למעשה עד היום, יחד איתנו. אנחנו זוג נשוי שמגדל יחד עם הילדים הפרטיים שלנו, עוד 12 ילדים. בפורמט של משפחה, ממש משפחה, כמו שזה נשמע. כן, קצת דומה למסגרות של אור שלום, למי שמכיר, שהן יותר נפוצות ברחבי הארץ. נכון מאוד. וזהו, ישנם ילדים שלא יצאו מכורח הסיבות הביתה, ואנחנו היינו איתם אינטנסיבי מאוד, ללא מסגרת לימודית, אבל כן ייצרנו להם סדר יום מאוד מאוד מובנה, גם של לימודים, גם של עשייה, הפוגה, ניהלנו... וההתנתקות הזאת מהבית הביולוגי של הילדים, את אומרת במשך חודשיים, הם לא יכלו לצאת, מה היא עשתה לילדים? היו געגועים, זה לא שלא. כמובן שאנחנו בקשר, גם הילדים וגם אנחנו עם ההורים, בקשר ממש יומיומי. אפשר להגיד שזה גם עשה הרבה טוב. הרבה טוב מהבחינה שאנחנו לא היו, מספר הילדים לא היה מלא. אז ככה היה לנו המון זמן, זמן איכות איתם, זמן ליצירות, זמן לשיחות, להכלה מאוד מאוד גדולה, לאהבה מאוד מאוד גדולה. לא, אני יכול להניח שהצמידות הזאת, בפרק זמן כל כך ארוך, מאוד מאוד מקרבת. גם שאת אימא ואבא עבורם במשך כל השנה. וגם השנה יצא לנו ככה לחגוג את לראשונה, למעשה, את כל החגים החשובים והעיקריים. סדר פסח. סדר פסח, כן. מימונה, יום העצמאות, חגגנו יחד איתם את טקס יום השואה, טקס יום הזיכרון. אז ככה זה באמת דברים שהם לא... בדרך כלל אנחנו לא נמצאים בזמנים האלה בכפרים, אלא כל אחד בבית שלו, וגם אנחנו עם המשפחות שלנו. והשנה זה באמת היה מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מקרב, מאוד מאוד בהמון המון עשייה וכיף. וכשאת מסתכלת, תמי, על התהליך שהילדים האלה עשו מהרגע שקיבלת אותם לידייך, התחלת
לטפל בהם. ואיך להגדיר את זה? שיקום? את משתמשת במילה הזאת? בוודאי. אנחנו עושים המון למען הילדים האלה. דרך אגב, זה לא רק אנחנו, אנחנו עטופים כולנו בצוות מאוד מאוד עוטף, שזה אוסיות, שזה צוות צעיר, שינשינים, בנות שירות, הנהלה שמחבקת ועוטפת. אז ככה שבאמת הילד מקבל מענה מיידית. זאת אומרת, יש כל מיני בעיות או פתרונות שצריך לפתור. ובטח יש סיפוק מאוד מאוד גדול, כשאת רואה מקרים כאלה שקיבלת אותם בנקודת התחלה מאוד מאוד קשה, ולאיכן הם הגיעו אחר כך. בוודאי, וגם ההורים יודעים להצביע על זה שהילד חוזר אליהם לחופשה או לשבת, וככה אנחנו מקבלים המון טלפונים של איזה כיף, שהילד כבר לא עצבני, הילד כבר לא כל מיני דברים שהילדים היו עושים בבית, ופתאום מגיעים אחרים ומאוד מאוד טוב. איך מחלקים אהבה ל-12 ילדים? יש לי שניים. אני תמיד אומרת שאני ילדתי מהרחם שני ילדים, ובאהבה ילדתי עוד 12 ילדים, וזה באמת באהבה גדולה, בהכלה גדולה. זה שליחות, זה לא עבודה שלשמה יוצאים בבוקר, אלא חיים אותה יום-יום, כל היום. זה מדהים וחשוב, ותבורכו על העבודה הזאת, תמי בכור. תודה, תודה רבה לך. תודה. יניב ברור, שלום לך. ערב טוב. התאחדות מעונות היום הפרטיים בישראל. יניב, אתה יודע לומר לנו בנקודת הזמן הזאת, האם ביום ראשון, ב-8 בבוקר, תפתחו את השערים שלכם? אני מאוד הייתי רוצה להגיד לך שכן, אבל כפי שאנחנו מבינים את זה, משרד האוצר כרגע עושה הפרד ומשול בין הארגונים. ומדבר עם כל אחד בנפרד. עד היום עדיין לא קיבלנו שום תשובות. מסרנו להם עשרות של מכתבים ומצבים ואפשרויות יחד עם סל הדרישות שלנו, וכרגע אנחנו לא מקבלים שום תשובות. כשמה הדרישות? למעשה אתם אמורים לחזור לפעילות, אבל במתווה שאנחנו יודעים, יש לו גם השלכות כלכליות, כי אנחנו מבינים שלמעשה במסגרות האלה אתם תצטרכו להיות במסגרות מאוד מצומצמות. בחלק מהמקומות זה הופך להיות לא כלכלי עבורכם. אז קודם כל אנחנו לא נוכל לעבוד בהפסד. זה מנקודת מבט ראשונית. כן. אנחנו מאוד היינו רוצים לחזור לעבוד עם הילדים, אבל לא נוכל לעבוד בהפסד. אם משרד האוצר לא יתקצב את ההפסד לאחור, ואת ההפסד העתידי, אנחנו כמובן לא נוכל לחזור לשגרה ולהפעיל מעון יום בהפסד. בנוסף, יש לזה גם את ההיבטים הבריאותיים והרגשיים על הילדים, שהורים לא יוכלו להיכנס לגן אחרי שהילדים לא היו חודשיים בגן, ולאף אחד לא ברור איך יעשה הנושא של ההסתגלות, איך מטפלת בקבוצה תשגיח על ילדים ולא תוכל לטפל באותם ילדים שנמצאים באותו חלל, אוקיי? והם לא יוכלו, אם הם יבואו לבקש מן החיבוק, הם לא יוכלו לגשת אליה. יש המון המון סוגיות, כמו מי יממן עובדת שחלתה. כן. אוקיי? מי יממן מספר עובדות שחלו. יניב, אז אם אנחנו מדברים על סדר גודל של 200, אולי 300 אלף ילדים שנמצאים במסגרות הפרטיות בישראל, כפול מספר ההורים, זה אומר שלא מעט הורים לא בטוח שיוכלו לחזור לעבודה ביום ראשון. לחלוטין, אנחנו מדברים על אחוזים רבים מאוד מההורים, שככל הנראה לא יהיה להם מקום לחזור. אנחנו צריכים לזכור ש-2,000 מעונות, במהלך ימי קורונה, 2,000 מעונות נסגרו, ול-80 אלף ילדים לא יהיה מקום לחזור רק בגלל הדבר הזה. משרד האוצר מאוד מאוד מתמהמה, ומחכה כאילו הוא רוצה או לראות דם ברחובות, או שהשטח יבער, או שאנשים יעשו כל מיני דברים שאף אחד לא רוצה לשמוע ולדעת מהם. מה שקורה כרגע זה שבעצם משרד האוצר כל כך חרד ואומר לעצמו, 2 מיליארד דולר עולה הפעילות החינוכית במדינת ישראל בשבוע, אז תצאו כולכם. כדי שלא תעלו לנו 2 מיליארד דולר. אתה מבין מה הולך פה? במקום לקחת אחריות ולתקצב. הרי אם היה בטוח לעבוד במעונות היום ובגנים הפרטיים, אם היה כל כך בטוח, היו פותחים את מוסדות החינוך ואת הגנים הפרטיים לעבוד במתכונת מלאה. אנחנו יודעים לעבוד במתכונת מלאה, ואין לנו עם זה שום בעיה. אבל במתכונת הפסדית אי אפשר לעבוד. ואם לא בטוח, אז אני לא רואה שום סיבה מדוע מדינת ישראל
משתמשת בגננות כאיזשהו מודל של שפני ניסיונות, ואנחנו רואים כבר בתי ספר שנסגרים, אנחנו רואים הידבקות של ילדים ושל מבוגרים. ונקווה שבזמן, יניב, שיש עד ליום ראשון בבוקר, ימצא פתרון גם בסוגיה הזו של מעונות היום הפרטיים. אני מודה לך מאוד, יניב ברור. תודה רבה לך. תודה לך. עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. עכשיו אנחנו עם היוזמה להענקת אות לעובדי הרפואה. עידו הדרי, דובר מכבי שירותי בריאות. שלום, ערב טוב לך, עידו. ערב טוב. יוזמה שלך, ספר לנו עליה מה, כמו אות השירות המבצעי שמוכר לנו מהשירות הצבאי? בגדול כן, אני חושב שההבדל המרכזי הוא שבמלחמות זה בני אדם שנלחמים אחד נגד השני, וכאן כל בני האדם בעולם נלחמו נגד אותו אויב, ולכן מתאים גם לשקף את זה בסמל שיוכל להיות אפילו אוניברסלי לכל מערכות הבריאות בעולם. יצרנו באמת ברעיון שעלה, כמו רוב הדברים הטובים, הוא עלה במקרה והוא התחיל להתפתח נורא יפה, והגענו לסמל שמאפשר לכל אחד בכל העולם לענוד אותו, שבעצם הסמל הוא כללי, והפתגם שמופיע בשולי הסיכה, בשולי האות, יוכל להיות מתאים לכל מדינה בנפרד. מה שבחרנו בעברית זה כל המציל, הנה הסיכה פה אצלי, והיה דגם שלה בשלב זה. כן. כל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. באנגלית הצענו פתגם שנקרא In Darkness We Brought Light. יש גם איזושהי הצעה שנבחנת בערבית. אם בהולנד ירצו לאמץ איזשהו פתגם שמתאים לתרבות שלהם, אז כמובן זה יהיה בסדר, והם יוכלו לכתוב את זה בהולנדית. מה שחשוב לנו זה שהלוגו באמצע יישאר אחיד. עידו, למה זה חשוב? כי יש במערכת הבריאות בערך 200 אלף אנשים שכל אחד מהם עשה משהו, גם נסתר מן העין, גם באיזה מסדרון במרתף, גם בסניף קופת החולים, וגם בבית של מטופל. הדברים האלה נסתרים מעיני התקשורת, נסתרים מעיני ההוקרה הציבורית, ממש כשם שקשה לדעת מה החייל עשה בדיוק בקרב, אבל אין ספק שהוא ראוי להוקרה להשתתפות שלו בקרב הזה. יש כאן 200 אלף לוחמים שהשתתפו בקרב ועדיין משתתפים בו, והוא מאוד קשה, והם מסכנים אפילו את חייהם, והם בוודאי עובדים יומם וליל, בקופות החולים, ביתר מערכת הבריאות בוודאי. אבל אני יכול להניח, עידו, מכירותך עם אותם לוחמי בריאות, וצריך לומר שבעברך גם היית דובר משרד הבריאות, אם היית שואל את האנשים האלה, שהם כל כך מסורים לעבודה שלהם, אז אולי הם היו רוצים שבמקום הכבוד הזה נטפל כמו שצריך במערכת הבריאות שלנו, באמצעות יותר תקציבים, באמצעות הקלה בכל מה שקשור לתורים, לאמצעים, שנעמיד מערכת בריאות ראויה. מהפה שלך לקדוש ברוך הוא, אני חושב שזה כמובן לא בא במקום. מערכת הבריאות חייבת חבל הצלה, שהקורונה רק הדגימה עד כמה הוא צריך להיות משמעותי. אין לזה שום קשר. אין לזה שום קשר להוקרה, כן, שאנשי מערכת הבריאות ראויים לה, וזה צריך להיות פה עניין גם של רוח וגם של חומר. החומר, כן, חייבים עוד תקציבים, חייבים עוד כוח אדם, חייבים עוד מערכות טכנולוגיות מתקדמות. זה בוודאי החומר, אני יכול לדבר על זה שעות. צריך גם רוח, וצריך לשמור על המוטיבציה הגבוהה ועל המסירות ועל השליחות של עובדי קופות החולים ומערכת הבריאות, ולתת להם להרגיש מהלב, לא מן השפה אל החוץ, לתת להם להרגיש באמת את ההוקרה שהציבור רוכש להם, ולתת להם לשאת בגאווה איזשהו סימן, כמו שחייל נושא בגאווה, אני השתתפתי במלחמה, אז כאן אני השתתפתי במלחמה להצלת חיים, כן. של אלפי אנשים. עידו הדרי, דובר מכבי שירותי בריאות, תבורך על היוזמה הזאת, ותודה רבה ששוחחת איתנו, עידו. תודה רבה לך. תודה רבה.
היום מובא למנוחות זקן ראשי הישיבות של הציונות הדתית, הרב נחום אליעזר רבינוביץ', ראש ישיבת מעלה אדומים, מהרבנים המובילים בציבור הדתי-לאומי. הוא נפטר בגיל 92, ראש הממשלה נתניהו ספד לו, הנה נשמע חלק מהדברים. הגמרא אומרת, התכונה האחרונה, דיברו בנחת עם הבריאה. מי לא זוכר איך שהוא היה מתאר לי, אמא כשהייתה חולה, הלך לאיתה, לא היה מרים את קולו, שום דבר לא הצבן אותו. היה שופע אהבה לכולם. אבא אהוב יקר. כמה רצינו שנזכה לראות אותך מלווה את נדב לחופה בעוד שבוע וחצי. והנה, במקום שאתה תצפה בחופה, אנחנו מלווים אותך למנוחת עולמים. והמונים המונים של תלמידיך ומוקיריך, וכמובן בני המשפחה הרחבה שלו, יכולים להיות פה, צופים בך עכשיו בשידור החי. אוי לנו, כי הושבענו. יתומים היינו מי נער. אוי לנו הספינה שעבד כבר ניתה. מי יתן לנו תמורתו? סבא היה תמיד חכם ענק עם אישיות נדירה. איפה נמצא העונק הזה? בקיא בכל כך הרבה תחומים בתורה. ועם זאת ידע רבנו במדע. כל אלה, המידות התרומיות, הרגישות, האנושיות הגדולה, ואהבת השלום. ואלה ההספדים שניסו היום, הלוויה במתכונת מצומצמת בשל הקורונה. הרב צבי הבר, שלום לך. שלום וברכה. ישיבת מעלה אדומים, ספר לנו על הרב רבינוביץ', אתה מתלמידיו. אני מתלמידיו, זה 30 שנה זכיתי להיות בצילו. קשה מאוד להכניס במילים ספורות אדם כזה. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא? אדם ששילב בתוכו כל כך הרבה דברים, גם חוכמה עצומה, היה מתמטיקאי. פרופסור למתמטיקה. פרופסור למתמטיקה, כן, הוא לימד בטורונטו, בתחום ההסתברות. היה בקי מאוד מאוד גדול במדעים, היה לי יכולות פנומנליות. היית נותן לו דברים לקרוא, תוך כמה שניות הוא היה קורא, מעיר עליהם הערות ומנתח אותם בצורה מופלאה. ומה עשה לו החיבור הזה בין המדעים לבין התורה? זה קודם כל שילוב מאוד מאוד מעניין. שילוב מאוד מעניין, אבל שילוב שיש לו הרבה מאוד רקע בעם ישראל. מי שהוא היה הנר לרגליו של מורי ורבי, היה הרמב״ם. והרמב״ם שילב, שילב מדעים, שילב רפואה, שילב גדלות עצומה בתורה. ואני חושב שזה בדיוק מה שאפיין את הרב רבינוביץ', השילוב המדהים הזה של כל התחומים האלה גם יחד, גם הגדלות בתורה, גם היה הוגה דעות, איש רוח, מגדולי הוגי הדעות שבדור, וגם בן אדם עצום, בן אדם גדול, בעל מידות, אישיות מדהימה, שכל מי שפגש את האישיות שלו, היה ממש התרשם בצורה מאוד מאוד עמוקה בדמותו של הרב, מהמלכותיות שיש בו, משהו מאוד מאוד גינונים כאלה מלכותיים, אדם מאוד מאוד מוסרי. ואם אתה צריך לתאר או לסרטט את היצירה התורנית של הרב רבינוביץ'? היצירה התורנית של הרב היא לדעתי מתאפיין בשלושה דברים. גולת הכותרת זה המפעל העצום שלו על הרמב״ם, מיד פשוטה. זה מפעל שהוא התחיל באותו בגיל 50, והוא קיווה לסיים אותו. לא זכינו שהוא סיים שני שליש מהרמב״ם. מפעל שבו הוא עובר ומנתח את הרמב״ם בכלים מיוחדים, חדשים, ועל פי דקדוקי לשון, הוא מאוד מביא את כל המקורות של כל מקום, משהו מאוד מאוד ייחודי בנוף של פירוש הרמב״ם. הדבר השני, איש הלכה דגול, כתב הרבה בתחומי ההלכה, פסק המון אנשים ששאלו אותו שאלות, הפסיקה ההלכתית שלו היא מיוחדת במינה, חדשנית. מיוחדת זה אומר ליברלית במידה רבה. לא בהכרח. לא בהכרח. איש אמת, הוא היה איש אמת, הוא תמיד אהב את האמת. אלא המושג ליברלי, שמרני, זה לא היו מושגים שלו, הוא בכל דבר חתר לאמת. ולכן יש דברים שכיוון שהאמת היא שונה ממה שמרוגל, אז היא נתפס כליברליות. ויש דברים שבאמת האמת היא קצת יותר השמרנות. דבק מאוד במסורת, ומצד נהיה לו חידושים עצומים, היה בעיקר בתחומים מחודשים, כמו החשמל. הוא הראשון שעסק לדוגמה בשאלות ההלכתיות של מיקרוגל. עוד לפני שהיה לבודדי בודדים היה מיקרוגל, הוא כבר הבין את הבעייתיות והתייחס לדבר הזה. אבל אם קודם דיברנו על ליברליות, אז בעניין אחד הוא היה חסר פשרות, וזה ארץ ישראל.
הוא היה חסר פשרות בעניין ארץ ישראל. זה חלק היה מהאמת שלו, היה חסר פשרות בעניין ארץ ישראל. הוא לא היה בתפיסה שקיימת תפיסות משיחיות או דברים מעין אלו. הוא פשוט חשב בצורה הכי ישרה שזה המקום שלנו וזה המקום של עם ישראל, זה שייך לעם ישראל, ועם ישראל, כדי להבטיח את קיומו של עם ישראל, אנחנו צריכים לשבת מדינה חזקה, דמוקרטית, יהודית, בארץ ישראל. הרב צבי הבר, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך. מיד אחרינו, הפטריוטים עם ינון מגל, אבל לפני כן, בשבוע הבא, יום שני, יצוין לג בעומר, ושימון ריקלין וינון מגל לוקחים אותנו למסע לקראת לג בעומר. הנה קטע מהכתבה שנשדר כאן ביום חמישי.